מעכשיו גם בנייד. משחק שתכף אמור להסתיים, הוא ממש מסתיים בדקות אלו בקונחייה. הפועל חולון 2-0 על גלבוע גליל עליון, משחק שלישי מחר, שמחפש אולי נקודות ראשונות מול קריס באב, עושה עליו את הסיבוב, עושה עליו את הטעיה, מוצא את הכדור למייריס פנוי לגמרי, אבל הוא מעדיף את הנקינס, איזה יופי של החלטה. כן, המון סבלנות, ראית? שתי נקודות בשתי דקות לשתי הקבוצות, זה לא משהו. אולי העסק הזה משתנה עכשיו עם הוקר חופשי מהפינה, זה מדויק. שסיים את המשחק בארנה ביום חמישי מצוין. גם קרינגטון על הפרקט. קרטר משאיר מאחורה יפה מאוד את זאק הנקינס. ונותן דנק, לא רגילים לראות אותו ככה מטביע. הוקר עכשיו. שלושה מטר מחוץ לקשת נכנסת לקווינטין הוקר. זה כבר ארבע הפרש הרצליה. משאיר את זה לבאב, במעבר, פנימה לקמפ, יופי לקרטר, ואיזו חסימה של איתי סגל! לא יודע אם הוא היה אי פעם בכפר תבור קריס באב, אבל לזרוק בהרצליה הוא יודע, הפעם זה בחוץ. קרטר, פנוי לשלשה, קרטר, עם השלשה הרביעית של מהרצליה. רם יעקב עם התלישה, עם הכדור, אבל לא משתלט על הוונקינס בצד השני מתפרצת, כן, בתור הזל! איך הוא רץ את הפרקט, זה הצגה. מה, זה פשוט העביר הילוך, תראו אותו בצד שמאל של הפריים, הוא כבר נעלם כי הוא בדנק. רנדיין והוקר, יחד עם קמפ, קמבל ובאב. זו החמישייה עכשיו, והפלוטר הזה של ברנדיין צולח, וגם לעודד ברנדיין, יש מחצית ראשונה. קליין, פנימה להנקינס, כדור גדול, כדרור אחד. איכשהו הכדור בורח לו בקרב יתיאניש בצד השני. יש משהו לאה במשחק של, או במילים אחרות, הרצליה, על שלוש נקודות בארבע דקות. האם הוקר מכפיל את העניין הזה? איזו שלשה. החצית הזאת נראה קצת מסחרת. יש לו כבר 9 נקודות, וגמבל מקבל אסיסט נהדר מהוקר. אחד, שניים. שום כלום, הנקינס לא מראה את עצמו, הוא באמצע, והראשון שחסם בכלל הלך... קרינגטון, גם הוא במשחק יחסית רגוע, אולי רגוע מדי מבחינת ג'יקיץ' פה, ספק צעדים, אבל אין ספק לגבי הסל. מה זה אומר מרגיע? משתף את קרטר. סוף שעון, לא בטוח שהוא בעניינים. שלוש שניות לזרוק, קרטר, אין לו ברירה. עכשיו הוא מעודכן, עכשיו הוא זורק על הבאזר. איזה סל ענק, ענק. תכף איתי סגל ניגן אצל של צ'יקיץ' וטיים רנדול. תקוע. הזיטיישן מוב מרים את זה להנקינס. זה טוב, זה יעיל, וזה סוחט מחיאות כפיים מהספסל הירושלמי. הוא יתרון שוב על שני החבר'ה מכפר תבור. 50% מול 30% מחוץ לקשת, זה משפיע ישירות על ההפרש. אפרופו שלשות, גרביץ! קורנליוס לוקח את ברנדווין לסל, איזה יופי. יפה מאוד אור, איזה קרטור קורנליוס. אתה יודע, אנחנו מחמיאים לו על סיפור ההתקדמות שלו, על ההגנה שלו. מבחינת אורן אהרוני. איזה ביטחון, איזה יופי של הופעה של עודד ברנדווין היום במשחק הביתי, גם במשחק הקודם. סגב, שניים עליו, מיאריס לזה ששמת שתיים וגם סוחט את הפאול. לא היה פה כלום, בואו נראה אנחנו. והפועל ירושלים יוצאת קדימה עכשיו. עם ספידי סמית, פנימה להנקינס, כדור ענק, פסקמן של אורן אהרוני. המשחק הזה מתעורר לחיים. הנה בוא נראה את ספידי סמית, ראשון, שני, שניהם לכאורה קופצים. גם... לא בטוח שלא צעד פה, בינתיים הכדור אצל קרביץ, תראה את ספידי סמית נכנס אליו לתוך הגופייה, הכדור הולך לקם. סנטה שתיים ברכות! פוזיישן גם בפוזיישן הקודם לקח זריקה מבחוץ והכריח, הנה חדירה וקמפ, המון ניסיון, מרים אותך באוויר, מחכה לזווית הטובה. מה אמרת לי? עניין של זוויות פעם? קמפ, הנקינס עומד יפה, קמפ עובר אותו, נותן כדור גדול! וזו עבירה חמישית של הנקינס. הנקינס, רק את הרביעית שלו מבצע עכשיו. אי אפשר לראות מהזווית הזו. לא קולע, ריבון נופל רחוק, חוזר לספידי. עם החדירה הולך חזק, סבת שתיים והולך אל הקאפי, נספיד. להוריד לחמש. ימין, הולך על יד ימין, קרביץ טעה פה. ככה אנחנו רוצים לראות פלייאוף. משחק פיזי,
משחק אגרסיבי, אני לא נכנס לסקור נמוך, סחור גבוה, עובדים קשה בשביל כל סל, נופלים על הרצפה, עושים עבירות, אמוציות, זה... הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,